מקום יושב ראש ההסתדרות, שהוא גם יושב ראש המכון היהודי ערבי, האיש, הייתי אומר, המנוע של כולנו. מתוך המסגרת הזו אני מבקש ממך לפתוח, עושה דברים, בבקשה. אז המפגשים האלה והפעילות של המכון, ומי שמכיר את המכון, יש לנו פעילות יומית של קירוב לבבות בין יהודים, בין ערבים, פעילות שהיא פעילות ארצית, ענפה בכל הארץ, מהצפון עד הדרום, שכוללת סמינרים שאנחנו עושים לא מעט, והעצמה נשית, אבל יש כל כך הרבה דברים משותפים, גם בדת שלנו, גם באורח החיים שלנו. יש בו בסוף מדינה אחת שאנחנו חיים בה כולם ביחד, ובסופו של דבר זה לא יעזור כלום, אנחנו נצטרך כולנו ביחד להרים את המדינה הזו חזרה לשפיות, ולא הכל תלוי בנו. אנחנו כמובן כולנו מתפללים ומקווים שיש שלום, וזה באמת התקווה שאני חושב שיש כמעט לכל בן אנוש, לפחות האנשים הנורמליים, שני הצדדים. המכון היהודי ערבי חרת על סמלו החדש את יונת השלום, היונה שעל פי המסורת היהודית שלח נוח כדי למצוא יבשה אחרי המבול. כעת אנו במבול, בימים סוערים, בימים מורכבים ולא פשוטים, אך כולנו אמונה ורצון כי היונה הינה האנשים היושבים כאן יחד, כשליחים הדוגלים בחיים משותפים ולא מוותרים על הרצון להשגת השלום במדינתנו האהובה. ערב מיוחד ומרגש הנערך לכבוד חודש הרמדאן הקדוש שבא עלינו השנה בנסיבות שונות בשנים קודמות. מזה כ6 חודשים מתחוללת לה מלחמה בעקבות הטבח הנפשע שביצע ארגון החמאס ביישובי העוטף, ומאז סדרי העולם השתנו בדרום ובצפון. דווקא בתקופה מורכבת זו מקבל משנה תוקף האירוע הערב בו מתאספים להם תחת קורת גג אחת ברעות ובידידות בני כל העדות והדתות, בחסות המכון היהודי הערבי שמייצג את הפנים היפות של כלל החברה בישראל. ברכותיי לשכנים ודרכם לכל אזרחי ישראל המוסלמים ודרכם למוסלמים בכל העולם כולו, על כל זרמיהם ועל כל גווניהם. ואני אומר גם למי שנלחם בנו, אני רוצה להביא להם את ברכת הרמדאן ששמענו את המשמעות שלו פה. הדבר החשוב ביותר זה השכנות שלנו, האחווה שלנו, זה הדבר החשוב ביותר. ומעל הכל לגבי כולנו עומדת האזרחות המשותפת. הערך הזה הוא הערך החשוב ביותר, השיתוף באזרחות. על זה, את זה אנחנו צריכים ללמוד, את זה אנחנו צריכים להנחיל לילדים מהרגע שהם נולדו עד הסוף, כי זה הסיכוי היחיד שלנו להיות כאן ביחד. היהודים והערבים למדו לחיות 1400 שנה ביחד, בהרמוניה, בדו-קיום, לא בדו-קיום אלא בקיום אחד, באלג'יריה, במרוקו, בתוניסיה, במצרים. היום יש חוקרים ישראלים שלומדים ועושים מאסטר ודוקטורט על גניזת קהיר, והחיים בעיראק ובסוריה ולבנון וגם פה. אז אם למדנו וידענו לחיות 1400 שנה בדו-קיום, בהרמוניה, העברית קמה לתחייה בתקופה האימפריה האסלאמית הערבית. שצמחה התרבות הערבית באותו זמן, צמחה התרבות העברית. לכן אנחנו צריכים להתחיל לעבוד. חברים יקרים, האירועים הנוראים של 7 באוקטובר זעזעו את עולמנו ושינו את חיינו. ובכל זאת, למרות הכאב והיגון והכעס והשכול, ואולי דווקא בגללם, אתם בחרתם להרבות את האור ולצמוח ביחד מתוך הכאב. ואני מבקש להודות לכולכם, להנהלת המכון היהודי ערבי, מוסד ותיק ומכובד וחשוב של ההסתדרות, שמצליח לשקף היום במיוחד את הצורך בחיים משותפים דווקא בעת הזאת. אני מודה למנכ"ל שדי קבלן, לחברי הנהלת המכון,
לכל העושים במלאכה והמשתתפים בכנס החשוב הזה. מי ייתן ותמשיכו לראות ברכה בעמלכם, לטובת החיים המשותפים כאן בארצנו האהובה. תודה לכולכם על השותפות ועל התקווה, ונאחל לאחיותינו ואחינו המוסלמים, רמדאן כרים וכול עם ואינתו באלף אלף חיר.